כדאי לי לשכב עם בחור בפגישה הראשונה? בואי נעשה את זה קצר, לא. ואם הוא ממש מוצא חן בעיניי? אז ממש ממש לא. תראי, השלב הזה שבו את חושקת במישהו והוא חושק בך, זה שלב שבעצם לא חוזר, וכדאי ליהנות ממנו. תהני ממנו. תהני מהריגוש, תהני מהתשוקה. למה לגמור את זה כל כך מהר? תראי, במערכת יחסים החוקים נקבעים בשלב מאוד מאוד מוקדם, ואחרי זה מאוד מאוד קשה לשנות את הדפוסים שהתקבעו בין בני הזוג. אז א', יש חשש שאם את תשכבי איתו בפעם הראשונה, הוא יגיד לעצמו, הבחורה הזאת היא לא ממש מכבדת את עצמה, אולי גם אני יכול לא לכבד אותה. ב', יכול להיות שאת תתעוררי בבוקר למחרת ותרגישי די מחורבן עם עצמך, משום שבעצם נכנס סוג של זר לתוך המקום הכי אינטימי וקדוש שלך. אז העצה שלי לא בפעם הראשונה, וגם לא בשנייה, וגם לא בשלישית, ולא ברביעית, אולי יודעת, אולי אחרי שבועיים, 3, זה רעיון נחמד להיכנס איתו למיטה. ואם אני סתם חרמנית ולא היה לי סקס הרבה זמן ואני סתם רוצה פורקן? אז יש כל מיני עזרים טקטיים אחרים. נא לא להשתמש בגברים ככלי להיעדר הפורקן המיני שלך, משום שהמחיר של זה מאוד מאוד יקר. המחיר של זה, אחרי שהאורגזמה שאורכת כדקה נגמרת, זה שאת נשארת עם הדימוי העצמי הנמוך שלך. אז אני חושבת שיש דרכים יותר טובות כדי לא לוותר על דברים מאוד חשובים בסולם האושר, בשביל רגעים מאוד קטנים בסולם האושר.